כל מה שתרצה, ריקוד של שרון אלקסלסי, שיר של שלמה ארצי. אנחנו מתחילים על קו המעגל בשלושה צעדים בימין. צעדת חילוף בימין, סיכול, סיכול, שלושה צעדים בשמאל, הצידה לאחור, הצידה לפנים, כשהפנים למרכז. מכאן יש לנו תימנית וציר, הולכים על הקו וסיבובים מצד לצד, ימין ושמאל. מכאן אני ממשיך ללכת נגד כיוון ההתקדמות, יש לי שלושה צעדים חצי פנייה, הולך אחורה על הקו, הגעתי למצב שכתף ימין שלי החוצה, ומכאן יש לי משקל החוצה ואז ציר שמאל למרכז. משקל פנייה שמאלה, משקל פנייה שמאלה. אני אראה מההתחלה את זה, שלושה צעדים על הקו, סיכול, סיכול. אחת, שתיים, שלוש, אחת לאחור, אחת לפנים, תימנית וציר הולכים. על הקו, סיבוב ימין, סיבוב שמאל והולכים נגד הכיוון. ימין, שמאל, משקלים. אחת, שתיים, מכאן אני הולך על הקו, שלושה צעדים בימין ובשמאל. ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, פנימה שלושה, החוצה שלושה, פתח סקל תימנית, ופתח סקל תימנית צד שני, וכל החלק מתחיל מההתחלה. אחת, שתיים, שלוש, סקל, סקל, אחת, שתיים, שלוש, לאחור לפנית תימנית, אחת, שתיים, ציר, הולכים סיבובים, ימין, שמאל ונגד הכיוון, אחת, שתיים, שלוש, שמאל, ימין, שמאל, ציר שמאלה, ציר שמאלה על הקו, אחת, שתיים, שלוש, נכנסים למרכז ויוצאים, פתח סקל מצד לצד, תימנית, פתח סקל, תימנית. כל זה ביחד, זה החלק הראשון של הריקוד. חוזר פעמיים, בפעם הראשונה, בפעם השנייה, פעם אחת. החלק השני, אנחנו מתחילים בפעמיים, משקל משקל עלה, היד שלנו עושה מין תנועה כזו עיגולית עם יד פרוסה. אנחנו עושים ביחד, אחת, שתיים, עלה, לאחור לפנים ושוב, אחת, שתיים, עלה, לאחור לפנים. צעדה תימנית, מכאן יש לנו בעצם שלושת רבעי סיבוב, שמאלה, אחת, שתיים, שלוש, מסיימים עם כתף ימין החוצה, ויש לנו משקל, פנימה שתיים, משקל, החוצה שתיים. אני אעשה עוד פעם את הרצף הזה, פנים למרכז. משקל, משקל, עלה, לאחור לפנים שוב. משקל, משקל, עלה, עכשיו תימנית. אחת, שתיים, שלוש, שלושת רבעי ימין החוצה, פתח. אחת, שתיים, פתח, אחת, שתיים. אותו דבר אנחנו עושים, כמעט אותו דבר, כשכתף ימין החוצה, כלפי חוץ. אחת, שתיים, עלה, לאחור לפנים. אחת, שתיים, עלה, לאחור לפנים. יש לנו תימנית, הפעם יש לנו סיבוב שלם למרכז, סיבוב שלם, ועוד ציר שמאלה עם ידיים מושטות, כמו בשיר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיום הפזמון, יש לנו מעבר, פתח סקל תימנית מצד לצד, ושתי תימניות במקום. יפה. וגם הפזמון בעצם חוזר פעמיים. מכאן אנחנו נתחיל מחדש את הריקוד, שלושה צעדים, סיכול סיכול, שלושה צעדים לאחור לפנים, והכל חוזר. בסוף הריקוד, בפעם האחרונה של הפזמון, אז יש לנו בסוף הפזמון את החלק של הציר, ואז את המעבר בסוף הפזמון, פתח סקל תימנית, והפעם במקום התימניות שהיו לנו לפני כן, אנחנו פשוט על קו המעגל, דורכים ומניפים ידיים, כל מה שתרצה, שרון אלקסלסי, שלמה ארצי. כל מה שתרצה יהיה לך, אפילו אם קשה לך, כל המכתבים שעוד לא נכתבו, ועליהם רשום שמך, רגע בלי בושה ואהבה תשאר, מישהי שתראה אותך, כל רגעי האושר והנחמה. כל מה שתרצה יהיה לך, רגע של שמחה לבד מול המראה, ריקוד לתוך הלילה, יד רכה שתלטף אותך, שנייה לפני שקמת, פתק על מפית ושפה פרטית, ריח שאתה אוהב, שיר שמתנגן מבית של שכן.
כל מה שתרצה יהיה לך, כל מה שתרצה יהיה לך, כל מה שתרצה בכף ידך, רק תסכים להיפתח. כל מה שרצית, כל מה שעדיין, העולם כולו מושיט ידיים. כל מה שתרצה יהיה לך. כל הכוכבים שאין אור מסביב, האמת של השמיים, הצטלבות מבט ופעימות הלב, להיות אדווה במים, התגנבות לילית לתוך חצר סגורה, אהבה לא אסורה, ילד שגידלת ואותך עולה. כל מה שתרצה יהיה לך, כל מה שתרצה יהיה לך, כל מה שתרצה בכף ידך, רק תסכים להיפתח. כל מה שרצית, כל מה שעדיין, העולם כולו מושיט ידיים. כל מה שתרצה, כל מה שתרצה יהיה לך.